זה היכה בתדהמה כאן כמה אנשים, אבל דברי השבח שלי היה על אומץ ליבו לחשוף את האמת שלו, כפי שאמר היום שלעולם לא יכיר בישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. התשבחות היו על כך שהוא עזר לנו לחשוף את האמת, שהוויכוח איננו טריטוריאלי אלא מהותי, ואתה שמעת רק חצי אמת ואני צריך להשלים לך את האמת. על כך הייתה דברי התשבחות, כך היו דברי התשבחות ליו"ר הרשות הפלסטינית, ובאמת כדאי להודות לו, אדוני היושב-ראש, ואנחנו מודים לו שאמר את האמת ביושר, ועכשיו לא רק הממשלה יודעת זאת, אלא כל אזרחי ישראל יודעים זאת. אני מבקש מהמליאה לדחות את כל הצעות האי-אמון. תודה לסגן השר חבר הכנסת אופיר אקוניס. אני מבקש מחברי הכנסת לשבת. בינתיים מקבל בברכת ברוכים הבאים את הקבוצה ביציע המאוחד של אורחי ידידי רשת החינוך. שובו, ברוכים הבאים לכנסת. אסור למחוא כפיים, אל תעשו סימנים של מחיאות כפיים, פן תוצאו מן האולם. חברי הכנסת, לפני שאנחנו נעבור להצבעה, חברי הכנסת, לפני שנעבור להצבעה, אני אחרוג מן הפרוטוקול והנוהג ופשוט אבקש להודות באופן אישי גם בשם משפחתי לכמעט כולם או לכולם בלי יוצא מן הכלל באולם הזה שהביעו תנחומים, הן כאן בכנסת והן אצלי במהלך השבעה. באמת אני מעריך מאוד את היחס של חברים לנושא הכאוב הזה. מעניין לעניין, לצערי הרב באותו עניין, לפני מספר ימים הלך לעולמו חבר הכנסת עמיתנו עמוס הדר הורוביץ, ואני מבקש לכבד את זכרו בדקת דומייה כמקובל.